עכשיו למחקר פורץ דרך של בית החולים אסף הרופא בשיתוף פעולה עם אוניברסיטת תל אביב. חוקרים הצליחו לרפא אנשים עם פגיעות מוח שעד כה נחשבו לבלתי הפיכות. הם עשו זאת בעזרת תאי לחץ. נכון. יואב אבן כתבנו. נכון, אתה יודע, תמיד אנחנו שומעים את הביטוי המפחיד הזה, נזק מוחי בלתי הפיך, ואנחנו חושבים על אנשים שלא יכולים ללכת, לא יכולים לדבר. זה באמת אחד הביטויים ברפואה שהם הכי הכי מפחידים, ובצדק. באותו מחקר של אוניברסיטת תל אביב ושל בית החולים אסף הרופא, הכניסו אנשים למה שאתם רואים כאן בתמונה, זה תא לחץ. תא לחץ זה מין גליל מתכת ארוך שיושבים בפנים אנשים שנושמים חמצן מועשר ברמות של יותר אפילו מפי 20 מאשר באוויר הרגיל. זה בכלל מיועד לטפל אנשים עם כל מיני פצעים וזיהומים או תאונות צלילה. מה גילו באותו מחקר פורץ דרך? שאם אתה מכניס לשם אנשים שסובלים מנזק מוחי בלתי הפיך, אבל כתוצאה מחבלה, לא כתוצאה מאירוע מוחי, כלומר קיבלו מכה בראש, תאונות דרכים, מלחמות, דברים מהסוג הזה, אז אותם אנשים, אצל חלק גדול מהם, בעיות שנגרמו להם כתוצאה מאותה חבלת מוח, כמו למשל זיכרון, דיבור, ריכוז, התמצאות במרחב, עצבנות, אנשים שסבלו מכל מיני בעיות קוגניטיביות שכבר הובחנו על ידי הרופאים כבעיות שלא יבואו כבר, שכבר אי אפשר יהיה לפתור אותן, אז אצל חלק גדול מאותם אנשים הבעיות הללו נפתרו. חלק מאותם מטופלים אומרים שהם מרגישים שהם קיבלו את החיים שלהם מחדש, וההסבר הוא שככל הנראה החמצן המואשר מגיע לכל מיני אזורים במוח ומרפא אותם למרות שהם היו נחשבים למתים, וזה משהו שעדיין לא ידעו, וזה בהחלט מעורר עניין רב בעולם. לך תדע לאן זה יגיע. זהו, יש כבר בעולם אנשים מתעניינים, כלומר, המחקר הזה מצליח לעורר עדים ותגובות? כן, המחקר הזה פורסם ממש לפני כמה ימים באיזשהו כתב עת רפואי מאוד מאוד מוביל, ואנחנו יודעים לספר, סיפרו לנו באוניברסיטת תל אביב, שמדינת טקסס מתעניינת בטיפול הזה בשביל חיילים שנפצעו באפגניסטן, במלחמה שארצות הברית מנהלת שם, באפגניסטן ובעיראק, וסובלים מחבלות ראש, ושאולי בעתיד הם יזכו לקבל את הטיפול הזה, ויש כבר אפילו מחשבות ודיבורים על זה שאולי בעתיד אפשר יהיה לעשות ממש מין אנטי-אייג'ינג למוח, כלומר, לא לרפא דברים שאנחנו סובלים מהם, אלא לשמר את היכולות השכליות שלנו באמצעות אותו חמצן מואשר. מי יודע, אולי בעתיד אנחנו ניכנס פעם בחודש-חודשיים לאותו תא לחץ, ונהיה חכמים יותר עד הסוף. אחריך. יואב, תודה רבה לך על הדברים האלה.